יופי, השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד. ערב טוב, נס ציונה. ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם, נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע. בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קודם כל, אני בהתרגשות באמת עצומה וגדולה. שיעור ראשון בבית הכנסת. מאז התפרצות הבירה קורולה, אז אני באמת אומר לכם, אני מתרגש פשוט לברך על היום הזה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, שאנחנו נמצאים בבית המדרש, בית השם, הבית הקדוש של הקדוש ברוך הוא, סוף סוף מאחוריי לא עומד שולחן טקסס הולדם, הירוק הזה, תשמע, זה אי אפשר עם הירוק מאחוריך, אתה מרגיש אתה מרגיש ירקת אחד גדולה, השתבח שמו לעד. אין כמו שאתה דורש שמאחוריך יש פרוכת קדושה. הפרוכת הזאת שכל כך נכנסתי ולא האמנתי שהיום אני רק אסתכל עליה בתוך התפילה, אלא אני אשב ממש מאחוריה. ממש התרגשות גדולה, ואני מודה לרבי ישראל על הערב ולכל מי שתמך בערב. ולמי שהוסיף על הערב הזה, ארי מיטל מירושלים, כדי שהיום יהיה פה לא רק צילום ועריכה, אלא יהיה פה גם לייב בשידור ישיר, אמנם לא משודר לכל העולם, העולם כרגע עוד בתוך שבת, יש כאלה שמוציאים או הוציאו, אבל יש כאלה רחוקים מאוד בארצות הברית, שהשבת שלהם תצא עוד כמה שעות, והשידור הזה כבר יהיה להם ממש בכל הערוצים שהם צופים בנו. אז אני מאוד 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 שמח להיות כאן, אני שמח שהקהל נמצא כאן איתי, למרות שהתרגלתי כבר למניין של 10 אנשים, 8 אנשים, באתי לשיעורים מסיים, באתי להגיד להם רבי חנניה ולהגיד קדיש, אמרתי רבותיי קדיש אין פה היום, אז אתה יודע, השתבח שמו לעד. נס ציונה, אני הכנתי שיעור שהוא מאוד חשוב. אני לא יודע אם הוא לא הכי חשוב אי פעם שדרשתי, אבל אני חושב שראוי לחזור לבית כנסת ולדרוש שיעור כזה חשוב. האמת שאני לא אתחיל את השער הזה היום, אני רק אתחיל את ההתחלה של השער הזה היום, ואני אתן שיעור שלם שאין לו קשר כרגע לתחילת השער שלנו, אלא רק לפסוק הראשון, למשפט הראשון מתוך השער הזה. ואולי אחרי היום נבין באמת מה זו אהבה אמיתית. אני שומע הרבה הרבה דרשנים מדברים על אהבה, הרבה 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 רבנים מדברים על אהבה, יש הרבה כאלה שהמציאו כל מיני אהבה חדשה, או אהבות חדשות, או צורות של אהבות חדשות. ואני לפעמים מתמלא בכעס גדול ממה שאני שומע. לא תמיד אני יכול להגיב באותו רגע, אבל היום זה תהיה תגובה לכל אלה שהמציאו בעצם אהבה חדשה, אותם מיסטיקנים, אותם קבליסטים, אותם מקובלים, שאצלם פה הכל הולך לפי האהבה. אהבה היא חובה. גם בעבודת השם, גם בעבודת השם הכי גבוהה, אי אפשר להגיע אליה בלי אהבה. כתוב, ואהבת את השם אלוקיך. אי אפשר להיות בן תורה אמיתי, לשמוח במצוות באמת, להיות בדרגה של, שאתה נפטר יש לך ציון ולא קבר ליד איזה רשע, אם לא היית בדרגה של אהבת השם. אבל גם אי אפשר להגיע לאהבת השם, או לאהבת הבריות, או לאהבה בזוגיות, בלי אהבה. לפעמים אני שומע רבנים או רבניות שאומרות לבנות מדרשייה או בישיבה, האהבה תבוא עם הזמן. ואם האהבה לא באה, הלך הזמן, הלכה אהבה, יש כאלה גם שהלכו להם החיים, שלמים. כי אהבה זה מתכון לחיים, אהבה זה מתכון לבריאות, אומר הרמב״ם, אהבה מחיה את הנפש ומרפא את הפצעים. אהבה זה התבלין הכי טעים שיש באוכל. אי אפשר בלי אהבה. אני יושב עם זוגות שאין להם אהבה. ואני מבין שהזוגות האלה אין להם שום זוגיות. כל מה שיש להם זה סבל אחד היום ונורא. רק מסיבה אחת, כי אין שם אהבה. ואנחנו גם נוכיח, נביא מקורות, הכל. בשיעור שבעזרת השם ידבר אל כולנו, ירומם את הנפש של כולם לדעת מה הסוד להצלחה בחיים. הרבה שיעורים, סוד ההצלחה, סוד ההצלחה, סוד ההצלחה.
סוד ההצלחה בחיים של 4 אותיות. והגימטריה שלה זה גימטריה של הקדוש ברוך הוא שהוא אחד. אחד גימטריה אהבה. א', ח' וד' זה 13. אהבה זה 13. היום נלמד נושא שהוא נושא למען כל אחד ואחד שיושב כאן. וזה נושא שאני חושב שכל אחד צריך היום להכיל אותו, לשמוע אותו, להעביר אותו הלאה, ולא לשכוח ממנו, לחיות אותו, ואם לא חיים בצורה הזו, החיים הם לא חיים. אומר אורחות צדיקים, אהבה כוללת מעשים רבים, יותר מכל המידות. אומר אורחות צדיקים, אהבה היא כוללת מעשים רבים, יותר מכל המידות. קח את המושג הזה, אהבה. קח את המושג מידות שיש בתורה, בבן אדם. קח את המושג, אורי, כעס. אם אתה אוהב בן אדם והוא מכעיס אותך, אולי תכעס. אבל בגלל שאתה אוהב אותו, אתה תמחל, אתה תבליג, אתה תאהב. אבל מילה אחת שהוא יגיד לך ואתה לא אוהב אותו, אתה תצרח עליו, אתה תשנא אותו. אתה לא תוכל להכיל אותו. אתה לא תסבול אותו. הוא יכול להיות האדם הכי יפה בפנים. זיפים, עיניים כחולות, משהו, מה... דוגמן צנרת. הוא רק פותח את הפה שלו, בא לך לבעוט בו. הוא האדם הכי מכוער בעיניך. למה? כי אתה לא אוהב אותו. אני נשבתי במשרד שלי עם זוג. זוג. אני לא אשכח בחיים את המשפטים שהיא אמרה לי. אמרה לי, הוא היכה אותי במשך, במשך 27 שנה הוא היה מכה אותי. הייתי, מרורים עברתי איתו. אמרתי לו, אז איך נשארתי איתו? אמרתי לה, איך נשארתי איתו? אמרה לי, דע לך, לפני כל המכות ואחרי המכות האלה, אני תמיד אהבתי אותו. תמיד אהבתי אותו. הוא האהבה הכי גדולה בחיים שלי, אין אנשים כמו. זה הבן אדם מושלם, קבל קריזה, מאבד את זה. אבל אהבתי אותו, גם המכות קיבלתי אותם באהבה. ויש אישה שחיה עם גבר, הוא לא מכה אותה. הוא לפעמים אומר לה איזה מילה לא במקום, והיא ישר, אני שונאת אותך, אני לא סובלת אותך, אני לא יכולה לראות אותך. הוא אומר, אורחות צדיקים זה כן לאהבה. כי היא לא אוהבת אותו. אומר אורחות צדיקים, יש אהבה שהיא טובה מכל המידות. כשאתה אוהב משהו, אתה הכי מושלם בו. אז זה הכי משלים אותך. לא צריך ללמד לך שיעורי תורה בכלל. אתה יש לך אהבה לחסד, אתה לא צריך שיעור תורה לחסד. כל הזדמנות של חסד אתה הראשון שעושה. למה? יש לך אהבה לדבר הזה. אבל כך אדם שהוא קמצן, איך שהוא רואה חסד, הוא בז לחסד. הוא צריך הרבה שיעורי תורה ללמוד על חסד. כי אין לו אהבה לזה. אני מכיר זוגות, היא אמרה לו איזה דבר טיפשי. מה זה טיפשי? הוא שאל אותה, שאל אותה כמה זה 200 חלקי 8. אמרה לו, נראה לי 30, לא? זה 25! 200 חלקי 25. עכשיו, אם הוא לא אוהב אותה, מה אומר לה? טיפשה, פגרת, אנלפבטית, שום אוניברסיטה לא תעזור לך, שום מכללה לא תטיב איתך, את נולדת מטומטמת, תמותי מטומטמת, תמיד ידעתי שאת לא יודעת חשבון, הנה למה יש לנו רק 100,000 בחשבון ולא 200,000, הנה, יתן בלית, הנה. למה הוא לא אוהב אותה? אם היה אוהב אותה, מה היה אומר לה? כפר עלייך, הלוואי היה 30 כפר, זה 25. זה 25 כפר, זה לא 30. אבל חיים שתהיה חניף שאת רואה, אני חולה על זה, אין. חניף שכזאת טמבלית, אין, אני מת על זה. אני מת על זה שאת טמבלית, אין, אני חולה על זה, אין. אני כפר על פה, איזה מתנה הביא לי, אישה מפגרת. איזה כיף זה. הוא אוהב אותה, הוא אוהב אותה. איזה כיף, הוא אומר לה. מבין המאה? מביא לה 100, עולה לזה, מחזירה לו עודף 120. איך זה? לא קניתי ב-80. איזה כפר עליך שתדעו, איזה כפר עליך לדעת חשבון. איזה כפר עליך. למה? הוא אומר, אורחות צדיקים אוהב אותה. תזכרו, כל הרבנים האלה שמחרטטים אתכם, אם הזמן יבוא, יחזור, אני אחזיר לך, אין לך,
דעו לכם, אי אפשר לחיות בלי אהבה. אי אפשר לחיות בלי אהבה. אם אין לך אהבה למי שאתה נמצא איתו, אתה לא תסבול אותו. הוא יתקרב אליך, עד לך אהבה, אתה תדחה אותו. למה? הוא לא, אתה לא אוהב אותו. לפעמים אני רואה ילדים, מסכנים, אומרים לי, בסדר, אז אבא ואמא התגרשו, אבל למה אבא לא מדבר איתי כבר שנה? כי אבא זה לא אוהב את הילד שלו. אני ואורי, היה לנו שיחה על זה לפני כמה חודשים. דיברנו על איזה מישהו שאבא אחרי שבועיים חזר הביתה, ראה את הבן שלו יושב על המדרגות. אתה זוכר את השיחה שלנו, אורי, במספרה? סיפר לי אורי, אמר לי, רבנו, אבא הזה חזר הביתה אחרי שבועיים שהוא לא ראה את הילד שלו. הילד בא לחבק את האבא. אמר אבא לילד, זו, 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 זה אני עייף. אין לי זמן בשבילך. זה אבא שלא אוהב את הילד שלו. אם היה אוהב את הילד שלו, היה חוזר, מרים אותו, מחבק אותו, היה שבועיים לא עוזב אותו על השבועיים שלו היה איתו. אפשר לנסוע להביא פרנסה, לעבוד. אבל שאתה אוהב, אתה מתגעגע. שאתה אוהב, אתה מגיע ואתה רואה, אתה משתגע על הילד. אבל שאתה לא אוהב, אז אתה לא אוהב. באה לי בחורה, לפני 3 שנים, אני לא אשכח את זה, בנס ציון, הייתי אצל הצדיקה מורן, הייתי אצל הצדיקה הזו מורן, אחרי שברוך השם ככה השתבר, היא פה, אני יודע, היא פה, הצדיקה הזו באמת השתבר, היינו אצלה בבית, לפני 2.5-3. באתי רק לשיעור אצלכם פה, ככה רבי ישראל, יצאתי מהשיעור אצלכם, יצאתי בעלי מישהי, סקנה, חוזרת בתשובה, הייתה, השתבח שמו היום נשואה, עם 2 ילדים, השתבח שמו לה. אני לא אשכח את השיחה איתה אף פעם. גם ככה באתי מהעצב של הצער שהיה לי ממה שמורן סיפרה לי. נכנסתי לשיעור, דרשתי אותו אצלכם, יצאתי. באה לי הבחורה, מה אמרה לי? אומרת לי, רבנו, אני חייבת שתעזור לי, מה? אני לא... אני חזרתי בתשובה וזה, הבנתי שכל מה שעשיתי אסור ו... מישהו ירצה אותי? אמרתי לה, למה לא? אומרת, אתה יודע איזה שטויות עשיתי מה? אולי מישהו ירצה, מישהו יסתכל עליי? אמרתי, למה לא? אומרת לי, אף פעם לא הרגשתי אהבה אמיתית. אף פעם לא הרגשתי שמישהו אוהב אותי. אתה חושב שאחד כמוני מישהו יכול לאהוב אותה? אמרתי לה, מה כבר עשית? היא אומרת, אני עשיתי דברים מזוויעים. אמרתי לה, השם, ברך אותך, תמציא את האהבה שלך. לא עברו כמה ימים, היא הייתה בשיעור שלי בראשון לציון. בא, אני יכולה לדבר עם הרבה, אמרתי לה, צדיקה? אומרת לי, אני רוצה לספר לרב, אני רוצה לספר לרב. למה עשיתי את זה? שהרב לא יחשוב עליי שאני פרוצה או משהו. אמרה לי, אני בת 25. אני הייתי עם יותר מ-100 גברים. הזדעזעתי, אני אמרתי לה, איך? אומרת לי, אני אומרת לך רק סיבה אחת. חיפשתי שמישהו יאהב אותי. אף גבר לא אהב אותי. הם היו איתי? הייתי מרגישה שאני צריכה לתת להם את כל מה שיש בעולם כדי שהם יאהבו אותי. אבל איך שזה נגמר, הם זלזלו בי, הם בעטו בי. וככה כל פעם חשבתי שיבוא מישהו חדש שאוהב אותי. ורק גיליתי שזה עוד אחד יותר גרוע שקבר אותי. ואז אומרת את השיעורים שחרצתי ויצרתי בתשובה. מישהו אהב אותי? אני פעם אזכה לאהבה? אני לא אשכח, שבוע לפני זה למדתי חידוש. יש משפט שאמר שלמה המלך במשלי, י' י' ב'. מוצאי שבת למדנו י' ב' י'. הפסוק הזה זה בי' ב' י'. י' י' ב'. ושם כתוב, על כל פשעים תכסה אהבה. אמרה לי, מה זה אומר? אמרתי לה, גבר? למדתי את זה בשבת גם. גבר שמתחתן עם אישה? ובוא נניח שהיא קודש קודשים, צדיקה, בניילון, והוא עבר. הוא בא מספר לה את העבר שלו. אומר שלמה המלך, על כל פשעים תכסה אהבה. היא תעטוף אותו בכזו אהבה, שהיא תלמד אותו לרפא את הפשעים שלו. בא לי בחור, אמר לי, אני מאוהב באיזה מישהי. רק לצערי, היא עשתה הרבה עבירות לפני שהכרתי אותה, הרבה פשעים. אמרתי לו, דע לך אם אתה תאהב אותה, על כל הפשעים שלה תכסה האהבה שלך. אתה יודע, גבר יכול להכיל את כל העבירות שעשתה אשתו לפני שהיא נהייתה אשתו. רק אם הוא אוהב אותה.
היא יכולה לקבל אותו אחרי שהוא היה. איך יהושע בן נון קיבל את רחב? ראה את האהבה שיש לה לקדוש ברוך הוא. ראה את אהבת השם שיש לה, היא עשתה גיור, עשתה תשובה, נהייתה בת קודשים של השם. ושם המדרש מביא יהושע בן רחב. הייתה לו אהבה גדולה אליה. אמר, כל הפשעים שעשתה 40 שנה, אני אעטוף אותה באהבה. אתם איזה גבר בא עם פציעות? מה זה פציעות של החיים היום הזה? היום בחור בן 18 נחשב זקן מבחינת הפציעות שיש בחוץ. בגיל 19 הוא כבר סבא דרדשה בא. והוא בא לאישה והיא אומרת לו, יא מלוכלך, יא פח השפעה, לקחתי גבר מזבלה. זה גבר שלא יכול להכיל אישה כזו. אבל אם היא הייתה אוהבת אותו, היא הייתה אומרת, לא משנה מה אתה היית, אני שמחה במי שנהיית. כי על כל פשעים תחסה אהבה. ואני עשיתי הרבה שטויות, כפרה עלייך מה שעשית, כל טוב, תראי לה נגעת בזכות זה. למה אתה אומר? כי אתה אוהב אותה. אם הוא לא היה אוהב אותה, היה משפיל אותה. שגבר משפיל אישה על העבר שלה, שאישה משפילה גבר על העבר שלה, זה כי היא לא אוהבת אותו. גבר שיודע להכיל את הים, אני רואה לפעמים גרושה עם 5 ילדים, לוקח אותה רווק. רווק, קטן מנה ב3 שנים, לוקח אישה עם 5 ילדים גרושה. יש לי מקרה כזה בטירת הכרמל דומה. אני אומר לו, איך? אומר לי, אהבה שיש לי אליה רבנו, זה אהבה שאינה תלויה בדבר, לא תלויה בגירושים, לא תלויה בילדים. אני והיא זה אחד. תראה איזה כיף לאנשים שנוסעים לחול זוגות. יש כאלה זוגות נוסעים לחול, אם אשתו צריכה להצטרף אליו, הוא קורא לעצמו קדיש לפני הטיסה. כן, הוא בזדה תעופה התגדל והתקדש, שמר הבא, אמר, כן, מסכן, למה היא לידו? כן, כן, באחור. שלומי, אתה מבסוד. שלומי לא יכול בלי אשתו כפרה עליו. שלומי, מה? אם היה אפשר לשים את אשתו בכל מקום, אתה לוקח, למה? הכל זה... אתה רואה גבר, צריך לצאת עם אשתו לאיזה מקום? מזכיר לאוטו, רק אל תשאי איתי. זה היה קרה לך. כן, למה? כי אין אהבה. אבל לפעמים יש לו מקום רק... יש לו את הרכב הזה, מכירים את הרכב הזה שיש מקום אחד ויש כזה כמו חיבור. כן? שבי עליי, ניסה, אהבה. על כל פשעים תחסה אהבה. ייתן איש את כל עום ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. יכול להיות לך ארמון, 4 קומות. מה זה? בריכה, סאונה, חדר קולנוע, ספא, חדר שיזוף, חדר שזיף, חדר... מה לא? ואין לך עבר, אין לך כלום! וכמה חי בבוז. אתה חי בבוז. מים רבים לא יחברו את האהבה. שיר השירים, פרק האחרון, ח'. ונערות לא ישטפו. יש זוגות? איזה השפלות עוברים. האמא שלו משפילה אותם, האבא שלו משפיל אותם, האבא שלה יורד עליהם. בחוץ איזה כמה איזה דיבורים יש עליהם. אומר שלמה המלך, מים רבים לא יוכלו לחבות אהבה. כמה ישפכו עלינו. על אהבה שלנו, אהבה שלנו בוערת. אפילו נשארת אחת. המים קצת התייבשו, על אהבה תחזור. אבל על אהבה לא מפסיקה. מים רבים! לא יוכלו לחבות את האהבה שלנו. כל מה שישפכו עלינו, כל גליך, כל משבריך, עליי עברו. אני עובר איתך, למה אני אוהב אותך? ונערות לא ישטפו. הנער עולה על גדותיו, מכסה את כל העיר. אומר שלמה, אם יש לך אהבה עם אשתך, אתה תרגיש איתה שהבית שלכם נמצא על ההר. כולם טבעו בתוך הבתים, כולם צריכים להגיע מרחוב לרחוב עם סירה, רק אתה על ההר. למה? יש לך אהבה עם אשתך. היא מזלזלת בך, כי היא לא אוהבת אותך. היא מקטינה אותך, כי אתה כלום בעיניה. אתה יכול להיות שוקל 150 קילו. יש לך בטן 4 אבטיחים. שתבח שמו יש לך ראש, פלזמה 65 אינץ'. כן, מבסוטיות אתם, מה שתבח שמו? כן. והיא תגיד כל בוקר כפרה על הדובון הזה שהתעורר. למה? אוהבת אותך.
תראה, גברים, אתם מדברים בשביל הרבי אברהם. מתגרשים זוגות הכי יפים, למה? הכי יפים! כולם רוצות אותו, וכולם רוצים אותה. רק הם לא רוצים אחד את השני, כי אין שם אהבה. תמיד שבאים לזוגות, שלום בית, וזה, הרב, הרב, תעשה טובה. אני שואל אותה, את אוהבת אותו? אומרת אחרי הכל, ברור שאני אוהבת אותו. קשה לך איתו, קשה, מה זה קשה, פחד מוות. אבל את אוהבת אותו, מה, מתה עליו, מה אני אעשה? טמבל, אבל מחורה אליו, מה אני אעשה, אני אעשה. דפקט עם תעודה. יש לו תעודה, נכון שיש תעודה של מס הזה? דפקט בעם. אבל אני אוהבת אותו. אז אני אומר, אז אפשר לסדר את זה. אתה אוהב אותה? מה, אני מתה עליה, לזבל הזאת אני מתה עליה. אבל היא זבל, אומר, זבל, מה זה זבל, פחש, צפרדע ירוק, על הבוקר אוספים אותה. ואת אוהב אותה, מת על הזבל הזה. אז אפשר להשאיר אותם ביחד. למה יש שם אהבה? פגוע, בוחר, אומר לי, רבנו, פגע בי, פגע בי, פגע בי. אתה אוהב אותה, מה אני אעשה? הזבל הזאת אוהב אותה, אני אעשה. אפשר להשאיר אותה. אבל אם תתחבא שם, תקבל אהבה! נגמר הסיפור. המים יחסו, המים יאב, אתה תטבע. אישה שלא אוהבת גבר, תבוזו, היא תיקח לו את כל החיים שלו. היא תראה 200 מכונים בכיס, תשלוף לו אותם, תשאר בלי כלום, אתה תסתדר. אבל אם היא אוהבת אותו, מקסימום זה יהיה 100-100. אני אסתדר שיהיה לך. ישראל, אין דברים כאלה, אתה אומר, ישראל, ערב ישראל, כבר לא נשאר, למה? אוהבת אותו. גבר אוהב אישה? הוא לא קונה אותה בכסף, למה? בוז יבוזו לו. ייתן איש את כל היום ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אבל מתי שהוא אוהב אותה, הוא ייתן לה. נתינה מוליד אהבה. אתה רואה גבר אוהב את אשתו, הוא קונה לה, קונה לה, קונה לה, אוהב אותה, למה הוא אוהב אותה? אני מכיר גברים, הוא בלית ברירה קונה לאשתו מתנה, הוא אומר שלא תיפגע, רק תן לי להיפטר ממנה, רבנו. לא, הוא לא אוהב אותה. אם היה אוהב אותה, לא היה צריך מתנה במולדת. היה קונה לה מתנה פעם בחודש, פעם בשבוע. מביא לה אפילו פרח שכתף מהגינה. כתבתי בשבילך. למה? אוהב אותה. איך אומר המדרש? שתי עיניים, שתי אוזניים, שתי שפתיים, שתי קומות בשיניים, שתי חורים באף, נחירה, ולב אחד. שתדי אחד שלי, אחד שלך. אבל אם זה בלב, הלב הזה כולו שלך. אם יש שם את זה, יש אהבה. השם, איך אומרת הגמרא? לא שם שתי לבבות באדם. כי אי אפשר לאהוב שתיים, אומרת הגמרא. אפשר לאהוב רק אחד. ככה זה. אשתך עשתה תאונה, פרקה את הטמבון. אתמול קנית לו אותו, אתמול! בעלי לא נעים לי חיים, אתה יודע. אני במקום ברקס, הבאתי גז. אני אעשה. אומר לה, חיים, את בסדר? אני פיקס, אבל לא נעים לי. הלך האוטו. כפרה, הלך האוטו, יקר שהדמיה, כפרה עלייך, אישי. אני צריך אותו, זה פח! אבל אתה יודע, אין ביטוח. כפה, כאילו, איך הביטוח? אבל אתה יודע, אנחנו כמעט סגרנו בהם, מי צריך אג'י? גם ככה שתיהן חברים שם אחד עם השני, מי צריך? מי צריך אג'י, מה אני? הישיר זה ישיר, העקום. את בסדר, אני כן, אבל הלך האוטו. כפרה עלייך, כפרה, איפה אתה ניבא? זה כי אוהב אותה. אם לא היה אוהב אותה, שריטה. שריטה. הבן שלו עם מחק מוחק את השריטה. אמך שימך, שמיקח אותך, הרסתי את החיים. ככה, כל דבר שאת לוקחת, את תורסת. למה? לא אוהב אותה. לא אוהב אותה. אתם יודעים מה זה גבר ואישה היום? למצוא אהבה בן זוג? איך אמר לי מישהו? לראות זוג אוהבים זה קינה של החיים. אתה יפה אם אתה רואה דברים היום, אתה משתגע, אורי. יש מדרש שאומר, צריך לייחל כל גבר שאהבת האישה תהיה כאהבת אמו. אתה רוצה לראות מי זאת אוהב אותך? זאת אישה שאוהבת אותך כמו שאימא שלך אוהבת אותך. איך אימא אוהבת הבן שלה? יש לו פצעים, יש לו שריטות. איך היא אומרת לו, כפרה אני על הפצע הזה,
איך אומר המדרש? ומומים, מומים, הופכים ליפים. וחוסרים למשלימים. כל חוסר בו זה שלמות. כל מום, פצע, יצא בו פצע. מה זה פצע? מה זה פצע? שם ירחם. זה בפיצה, אין כזה פצע. הפיצה, עם כל הגבינה, וזה אין כזה, יאה. והיא עושה לו ככה כפר, איזה פצע. איזה פצע יפה, איך הוא בא לך בול במקום. למה אומרת הגמרא אוהבת אותו? גבר שרוצה לבחון אהבה, ידע לך. אם היא אוהבת אותך כמו אימא שלך. עברת זה נפילות, יש לי זוג, יש לי לא רחוק ממכם, בריא המקום. איפה הוא לא היה? סמים, הרבה, איפה לא? רק הוא. הוא יקום, ועד שהוא יקום אני פה. לא מחליפה אותו, אין כמו. כמו אימא. אבל יש אחרים, נפצע, נאה, כברה. הלכה לו הרגל. מורידה לו את הרגל השנייה. הלכה. אמא תעזוב ילד בלי רגל? אמא תעזוב את הילד אם הוא לא יכול יותר לקום מהמיטה? אמא תישאר איתו במיטת חולי שלו כל החיים. אומרת הגמרא מפה תדע מה זו אהבה. והלוואי כל אחד צריך להתפלל אחרי השיעור הזה. למצוא אהבה שאשתו תאהב אותו כמו שאמא שלו אוהבת אותו. איך אומרת הגמרא? שבנות לאבות ובנים לאמאות. אני אומר לכם, זה אמיתי. אני הבת שלי, אני רק רואה אותה, אני נמס. אני רואה את הבת שלי, אני לא פה, אני כבר, אני לא אותו בן אדם, אני משהו אחר לגמרי. מה הבת שלך אתה עושה? אתה אוהב אותה? כן. ככה אישה צריכה לרצות. שבעלה יאהב אותה כאילו זה אבא שלה. ביתי, ביתי את, את הבית ואת הבת שלי. אבא שאוהב את הבת לא פוגע בה. אבא שאוהב את הבת מרים אותה. אבא שאוהב את הבת לא משפיל אותה. אבא שאוהב את הבת נותן לה גם את הלב שלו. אישה צריכה אחרי השיעור להתפלל על הלוואי אם יש לה אבא שאוהב. ואם לא, שתתפלל על האבות הנורמליים. הלוואי בעלי אוהב אותי כמו אבא שאוהב את הבת שלו. אבא לא עוזב את הילדים. איפה שהם היו, מה שלא יעשו, לא עוזב. ילד במיטה מצב אנוש. מצב אנוש. צמח, 40 שנה. אם אתה עזוב את המיטה שלו, חיים לא. אישה לא עלינו יכולה אחרי שהוא צמח להפוך אותו גם להציץ. למה? היא לא אוהבת אותו. אם היית אוהבת אותו, לא היית הולכת לו לעולם. לעולם. אין, אני אומר לכם, אפשר לעבור הכל בחיים. נפילה כספית, נפילה זה, דיכאונות, חרדות. אם יש לכם בן זוג אוהב, אתם הכי... דעו לכם, האדם הכי עשיר בעולם זה אדם שיש לו אהבה בלב. אם אין לו אהבה בלב, יהיה לו ארמונות, הוא ירגיש עניות. היום מה כולם שומעים? רק שירי אהבה. שים לבן אדם באוטו, שים לו שירי אמונה, ישרוט את הדיסק. לא, לא רוצה שירי אהבה. למה? היום כולם מחפשים אהבה. למה? אהבה נותנת חיים. ואומרת התורה שיש אהבה, יש חיות. שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא מאהבה, עובד אותו בשלמות. ומפה לומדים רבותינו שאהבה אמיתית יש פעם בחיים. כמה קדוש ברוך הוא יש? אחד. מפה אתה לומד שאהבה אמיתית יש רק אחת. אין שתי אהבות. אין אותו אהבתי יותר, אותו אהבתי פחות. כשאדם מרגיש שלמות עם האישה שיש לו, כל מה שהיה לו לפני הוא מבין שהכל היה חרטה, הכל היה דמיון. איך שאתה פרסום את זה? ראיתי, נדלקתי, איך זה נקרא? ארו מחסני התאורה? באתי, נדלקתי, כל מה שהיה זה היה, באתי, נדלקתי. ואיך שנדלקתי, נכבאתי. נכון? מסכימה, יש את הבח שם עולה. נראה, יש פה הרבה דלוקות.
כן, מבינות, הייתי דוקה עליו. סתם נדלקתי, דמטום. ילדה מפגרת בת 17, ראתה עציץ, נדלקה עליו. זהו, כן. בגיל 18, אני מאוהבת. במי? בעצמי. לא אמרת. הכל דמיון, למה? שיש אהבה, יש אהבה אחת. אהבה היא אחת, כמו הקדוש ברוך הוא אחד אהבה אחת. זו אהבה אמיתית. אני רואה זוגות, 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 שנמנעו מלהתחתן עם הבן זוג האהוב והאוהב. החליף הגברים, התחתנה, התגרשה. בחיים זה לא יותר אחד שאהבה אותו. עד היום, כך אישה בת 80. 80, בת 80 אישה, בת 80! הורי בת 80! 80! אמרת לך, עד היום אני חולמת על הבחור שהייתי מאוהבת בו בגיל 18. אהבה זה, אהבה אמיתית זה אחד בחיים. אתה יכול להיות 30 שנה עם אותה אישה, ואין לך דקה אחת של אהבה איתה. אתה יכול להיות עם אדם שנה, ואתה מבין, זו השנה הזו שאני צריכה להודות לה על האהבה שהרגשתי. תראה אדם שיש לו אהבה. בא לו לצאת, לטייל, לאכול, ליהנות. פתאום הוא עושה ספורט, בא לו לרזות, בא לו קוביות, בא לו... בא, יש לו רע? תראה אישה שמאוהבת, טיפולים, טיפולים, זה, רוצה לראות, ואישה שלא אוהבת, אתה רואה את הכל היום, אתה לא מסדר את השיער, לא אכפת לה מתי הוא בא, כל היום מסתובב בבית עם, עם חולצה של אדידס של הגברים, שלה, של השוק, לפני 30 שנה. כן, לא, למה, מה אכפת ממנו? אישה שאוהבת את בעלה? נכון, שאתה יוצא לפגישה ראשונה וזה, פגישה שנייה, איך מצחצחת שיניים 7 דקות, נכון? כן, עם אור על בי, זה היה, וכאן ובפנים זה, והכל, ו... 10 דקות... במראה, מסתכלת ככה וזה, אומרת, טוב, זה לא הצעד שלי, אני אשב בו ככה, ואני אשב ככה, ואני לא, ולא נעים, אני לא אחייך עם זה, יש לי פרושין זה, וזה, נכון, והאוזן שלי כזה, יש לי, יש לה אוזן, יש לה בח שמו של קופיפון, כזה, זה ככה, יש לו ככה, היא ככה, חסה את האוזן שלה ככה, וזה, לא תשלו, יראה, למה, מתרגשת? אוהבת! אבל תראה אותה לא אוהבת, זה, האוזן שלה באף, אף שלה בכלל בסנטר, הסנטר בעין, מה אמרת? מים רבים לא יוכלו לחפות אהבה. כך גבר נפל כלכלית ויש לו אהבה עם אשתו, יחיה איתה במלונה. יגיד לכפרה, כל מה שאיבדתי, איבדתי יקר, לא איבדתי אותך. כך הורים לילדים. יושבת פה מורן צדיקה, היא איבדה ילדים. אין תחלופה לילדים שאיבדה. אהבה שיש לילדים אין בעולם. אין בעולם אהבה כזו. אתה רוצה לדעת מה זו אהבה? אתה רוצה לדעת זה שמולי, אני שמולו, זו אהבה? אם יש אהבה כזאת, כמו אהבה לילדים. אם אני מסתכל עליה כמו לבת שלי. היא גדולה ממני בשנה, גדולה ממני בשנתיים. אני אוהב אותה כמו את הבת שלי. אני אכעס אם מישהו יפגע בה. אני אכעס עליה. אם היא חס שלום, תעשה משהו נגד הקדוש ברוך הוא. אבל אני לא אכעס עליה. אני לא אשנא אותה. למה? אני אוהב אותה. זו העוצמה של החיים. זו העוצמה של החיים. אני אגיד לך משפט שאמר לי אחד מרבותיי. אמר לי, בן אדם שלא אוהב את עצמו, לא יכול לאהוב אחרים. וזה לא שאוהב את עצמו, איזה יפה, אני, איזה חתיך, אני... לא! קצת לאהוב את עצמך. ולאהוב את עצמך, יש לזה הרבה פירושים, אנחנו נדבר על זה, צדיקה אמורה, אנחנו נדבר על זה. אבל מי שלא אוהב את עצמו, לא יכול לאהוב אחרים. אתם יודעים, לפני הטויוטה הקורונה, היו אצלי במשרד, היו אצלי זוג בחורים. זוג בחורים, זוג בחורים, אחד מהם, הוא הביא את החבר שלו ואת האישה שלו. מה קרה היה ביניהם, אמר לי, חבר איתי ככה טוב, אמר לי ככה, מה זה חבר, מי שכבר האמן ככה, אמר לי, רבנו, תעשה להם, דבר איתם, הם אנשים טובים, הם בחורים, אנשים ממש טובים. טוב, אני הכנסתי אותה, אמרתי לה, תקשיבי,
אני רוצה רק לדבר איתך פה בפני בעלך. יוצאתי את הבחור הזה שהביא אותה מחוצה, תראו, זה בדיוק לשיר שלנו. והכנסתי אותה, אותו ואותה, ואני אמרתי, אני יש לי שאלה אלייך. את אוהבת אותו? שר שאלה ראשונה. אחלה לי מה, אני מתה עליו, אמרה, זה כפר מענה. אני מתה עליו. אמרתי לה, לפני שאני שואל את השאלה, למה את אוהבת אותו? אומרת לי, אני בת 39. אני חצי חיים כמעט איתו. אז למה את אוהבת אותו? אומרת לי, מגיל קטן, האחים שלי, יש לנו ארבעה או שלושה אחים, כולם אמרו לי, איזה מכוערת את? אבא שלי אף פעם לא אמר לי שאני ילדה יפה. אמא שלי אמרה לי פעם אחת שאני ילדה טובה. הידידים שלי בבית ספר היו נגעלים ממני, אומרים שאני מכוערת. פעם אחת עברתי באיזה מקום ואמרו לי שאני לבנה כמו שלג. אמרו לי שאני לא יפה. אמרתי, היא אומרת, מיום שאני הכרתי אותו, אני שומעת רק משפט אחד. את האישה הכי יפה שפגשתי. כליל היופי את. שיא השלמות. את המלאכים שיש בסרטים הלבנים, הכנפיים, רק אני לא יודע איפה הכנפיים נעלמו לך. כן. הסתכלת, אמרת, את אוהב אותה? מה, אני מת עליה, שמעת מה אמרה לך. אמרת לו, למה את אוהב אותה? אומר לי, כי היא יתומה מאבא. וכל החיים שלי אמרה, יש לי את אלוהים שבשמיים, זה אבא שלי. ואת אוהב אותה? אומר לי, הפנימיות שלה היא הכי יפה בעולם. כשאני רואה אותה, אני רואה יופי. אומר, יודע מה אתה רואה יופי? כי אתה אוהב אותה. אתה יודע מה הכי יפה בעיניך? כי אתה אוהב אותה. אם היא הייתה מתנהגת מכוער, או שהייתה עושה דברים מכוערים, או הייתה אומרת לך, קום, תביא לעצמך, מה אני עובד אצלך? גם אם היא הייתה הכי יפה, היא הייתה הכי מכוערת בעיניך. היא הכי יפה, אתה אוהב אותה? כי אתה אוהב אותה. חזרתי אליה, אמרתי לה, אני אשתך שינה. אז למה ככה? אומרת לי, כי אני אוהבת אותו יותר מדי. אמרתי, דעו לכם, זה הבעיה הכי מתוקה שהייתה לי במשרד. שאתם אוהבים אחד את השני יתר על המידה. רק אם אפשר, חבל הזמן, תעוף לי מהמשרד, אם אפשר, כפרה עליכם. תעוף, למה? לא, אבל רבנו, מה הפתרון? שום פתרון, אתם אוהבים אחד את השני. אבל רבנו, שום רבנו, סתוב. אבל הרע, איזה רע, רק תעוף לי מהמשרד. חבל הזמן, יש לי ללמוד, יש לי שיעור. אני הרב, אני. אמרתי, אתה אוהב אותה, מת עליה, אז תעוף. ומה את רוצה? כלום, שאלת, עניתי, נו, זה הספיק לי, ביי. אבל הפתרון, איזה פתרון? הפתרון זה אהבה. כל היתר זכרת. נאמנה, נאמן, אוהב, אוהבת, שלו, שלך. אפשר לכתוב לכם שיר, דרופו. זהו. לא, יש אהבה. חל מלכת היופי. והוא, שיא השלמות. אין אהבה? פצצות על הבוקר. הבוקר טוב שלהם? זה אני שונא אותך. זהו. יש לכם אהבה, שמרו עליה. איך שומרים עליה? אל תסתכלו על אחרים. אל תרים את העיניים על אחרת. אם תרים על אחרת, תאבד אהבה לקיימת. אחר כך תבכה על זו שאיבדת. בוא נצא לבלות. בטח כפרה, בואי לאן שאת רוצה, למה אני אוהב אותך. לא אוהב אותה, בואי נצא לבלות, לא, אני מעדיף בבית. איתך זה הלוויה. לא, למה ככה? לא, אני מעדיף לבלות בבית. מאשר הלוויה איתך בחוץ, לא צריך. לא אוהב אותה. אני אומר את זה שתכניות שמקשרות אליי. אוי לכם שאתם מחתנות בלי אהבה. אוי לכם. אתם פושעות ישראל. אהב זה יבוא עם הזמן. יבוא לך כפה גם עם הזמן. אהבה באה עם השנים. מאיפה צצת? עוד רבנית כמוך, ואנחנו מקבלים פצצה לפנים. זה מתכון לבגידות, זה מתכון לשטויות. תמיד אני שואל לפני את הזוג, אתה אוהב אותה? מה אתה עליה? נמשך עליה? כן. יש לך, אתה כיף לך איתה? יש לך שיח איתה? מה? חברים הכי טובים. אתה לא יכול לדעת? לא יכול.
אם אין את זה, לפעמים גם זה כושל. אבל אם אין את זה, זה כישלון בטוח. אני ראיתי זוגות מכות רצח. ראיתם פעם WF? ראיתם WWE? כיסאות, סולמות על הראש? לא WF! הגרטלים! על הראש! יריקות, מה זה יריקות? צפרדלו, מה זה יריקות? מה זה יריקות? עכשיו היא אספה את היריקה שבוע לפני. עם הכנות. זה כמו בזה, איקון, אכן, צא, היא שבוע לפני, אוספת את כל זה, וואחד אחד השאירה לו. אמא יריקה הוא בא אליי. היא הולך עלינו. אתה אוהב אותה? כן. תנגב. אוהב אותה. אבל אם הוא לא אוהב אותה, ייפול גשם של ברכה. כללה יהיה בעיניו. כך אנשים חוזרים בתשובה. אם לא אהבת הבורא, שום תשובה. השם ייתן לו אוטו חדש, ישמע בו אייל גולן, ואני קורא לך, אל תלכי. עכשיו קיבלת אוטו חדש. במקום לסוי, יש את הבח שמוע בתודה, שומע לך שירי אגבים. שומע לך אהבה, אכזבה, רואה לך במסך, במסך באוטו החדש. רואה לך, הישרדות. אין לך אהבת השם. אתה לך אהבת השם, היית באוטו החדש שהשם נתן לך, שומע שיעור תורה. היית באוטו החדש, שומע שירי אהבה להשם. במקום לפתח כל מיני אהבה ושתבוא אחרי זה אכזבה, היית זורק את האכזבה ומפתח אהבה למי שנתן לך את האוטו החדש. כך תראה את כל מי שיש לו, עובר ניסיונות. איך הוא ישרוד אותם? כמו בזוגיות עם השם. אם הוא אוהב, הוא ישרוד. אבא, אני אוהב אותך. כל משבריך וגליך עליי עברו. אבא, כל פצעים שעברו עליי, אבא, נחמת עליך. האדם יש לו ניסיון? איפה אלוהים? סבתא כיפה? אתה רואה שם כיסוי ראש? שנתיים הלכו לי עם הכיסוי הזה. למה הכיסוי? גם ככה הייתי נראית על הפנים, וכל השיער שלי זה היופי שלי, ואני ממש מצטערת שהתחלתי עם זה. אין אהבת השם. ילד שואב את אבא לא יאכזב אותו. ילד שואב את הקדוש ברוך הוא תמיד יישאר איתו. ובעל שואב את אשתו תמיד יהיה איתה. אישה שואב את בעל אף פעם לא תפיל אותו. כי יש אהבה. אברהם, 5 אותיות, יצחק, 4, יעקב, 4, ביחד, 13. גימטריה, אהבה. שרה, 3, רבקה, 4, רחל, 3, לאה, 3. 13, אהבה. אמהות שלנו זה אהבה להשם. אהבות אהבה להשם. בסוף זוכרים אותם כמו שרה, רבקה, רחל ולאה. ולא כמו השמות שלי יש היום ומה שהם עושות היום. שאין להם אהבה ואין להם אהבת השם. ואין להם אהבה בני אדם. הם כלום בעולם. כל העבודות של השם היא טובות, כל העבודות טובות. אבל האהבה הכי גדולה, העבודה הכי גדולה, עבודת השם היא. מי שיש לו עבודת השם, באהבה. יראה זה טוב, אבל מתוך אהבה, זה העבודה הכי גדולה. אתה רואה הקר. אהבת השם, איך? איך? אתה רואה אותו מתעלה, עקר. אומר לך, אני עם השם. השם ברא אותי, ברא אותי ככה, אני אוהב אותו. ככה הוא ברא אותי. יש לו אהבה להשם. אם לא הייתה לו אהבת השם, היה מקלל את השם. למה הוא מברך את השם? אהבת השם. אהבה ויראה אותם מיני. אהבת, אהבה ויראה, בדיוק. תדעו לכם, מתכון לשלום זה אהבה. מתכון לשמחה זה אהבה. מתכון להינצל מכל הרעות זה אהבה. מתכון להיות עבד השם נאמן גם בבקות הכי קשות זה אהבה. אם תראו את דודי, מה תגידו לו? בורא עולם העביר אותי הכל, אומר שלמה המלך. פירק לי את כל המעצמה. נפלתי ממלכות, נפלתי מכספים, נפלתי 1,000 נשים רצו אותי. היום מאלף אחת לא מצאתי.
אבל אם תראו את דודי, מה תגידו? לא! שחולת מה? חולת אהבה אני. מה הוא חושב, שאני אפסיק לאהוב אותו? אני חולה עליו, אני מת עליו. בגלל שאני מת עליו, עוד מכות אם יביא עליי, אני אוהב אותו לא פחות. ככה זה בזוגיות. ככה זה בזוגיות. אני מכיר נשים מחכות לגבר שלהם שנים על גבי שנים. היא יודעת, יהיה, הוא לא יחזור. הוא לא יהיה בחיים, הוא לא יבוא. הוא לא רוצה, הוא נגמר. אומרת לי, אני מוכנה למות עם אהבה עליו, מאשר לחיות עם שנאה למישהו אחר. אין מה זה. אני לא טיפשה. אני לא רואה עכשיו את הערוצים האלה עם המיסיונרים. אצל ישו הכל באהבה. תורת ישו זה תורת אהבה. אז קשה לי קצת עם התורה, עם האלוהים שלי, אני אחליף אלוהים? אני אעבור להאמין במיסיונרים, מה חשבים עם הישוענים? אני לא אחזיק נמיר שמחזיק ערוץ של ישו. אני לא מחזיק נמיר שיש לו את הערוץ הזה ששם מופיע ישו. יש לי אהבה רק למי שברא עולם וזה אלוקים. אין אלוקים אחרים. זו אהבה. אלוקים לא אוהב שאני רואה את זה, אני לא רואה את זה. כי אני אוהב אותו. כשאתה לא אוהב אותו, אתה תראה הכל. כשאתה לא אוהב את אשתך, תצטקר על כל אנשים. אבל כשאתה אוהב את אשתך, תצטקר רק עליה. ואם לא תצטקר עליה, גם אם אתה אוהב אותה, אתה תאבד אותה. רוצים להיות שמחים? אם השגתם אהבה בחיים, אל תוותרו עליה. ואם אתם אוהבים, תמיד תשמרו לעיניים שלא תהיו כואבים. כי העיניים בסוף הם אלה שמחיבים. לכן בשבועות לא נרדמים. לתקן את פגם העיניים. במה שראינו אסור בחיים. שבועות לא נרדמים. למה? מתקנים את פגם העיניים. את המראות האסורים. ככה כותב המאירי הקדוש. נס ציונה, רבי ישראל אהוב שלי. אך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה לדרוש בבית כנסת אצל בית השמש, זה נחת, פרוכת מאחורינו ולא מסך ירוק. אני רואה מולי אנשים בבית כנסת ולא בבית. השתבא איזה מחזות ראיתי בבתים. אהו מעשן לי שם, אהו פצח לי פה, אהו עושה לי רעי, מה לא איזה השתבח שמו, ועברנו הכל. לראות יותר מ10 אנשים, איזה שמחה זה בחיים, השתבר כשהם עולם. שלומי התרגש לעשות להם בבית כנסת. איך זה שלומי? איך עבר עליי? תורה, השתבר כשהם עולם. קהל קדוש, נשים, גברים, אלה שכאן ואלה שבבית רואים, אני אוהב אתכם אהבה גדולה. והאהבה הזאת אינה תלויה בשום דבר. האהבה הזאת היא אמיתית. כשיש שיעור תורה, אני הכי שמח בחיים. ושאין שיעור, אני אומר לכם את האמת, טוב מותי מחיי. אין חיים בלי תורה. איך היה השיעור, בנות? איך היה השיעור? בנים, איך היה השיעור, גברים? אתם הייתם רוכזים, אתם הגברים. נראה אתכם ככה חושבים, ככה, השתבח שמולד. בסדר, השיעור דבר, השתבח שם. אני שמח לראות אתכם. בעזרת השם, השבוע, מי שרוצה לקבל את הלו"ז, זה השבועי, יש עדיין חוגי בית, ויש כבר שיעורים בבתי כנסת, השתבח שמולד, תראו פה הכל, השתבח שמולד. השתבח שמו לעד. מרגיש לך שהכרטיסים נמכרו אחרי 5 דקות, השתבח שמו. רבי ישראל, נס ציונה, השתבח שמו לעד, מוצא שבת, 10:00 בלילה. נס ציוני, כולם מבחוץ. אנשים התורה, השתבח שמו, באים לשמוע שיעור תורה. השתבח שמו, השתבח שמו. יבוא עוד, עוד, השתבח שמו. איזה כיף היה פה, איזה כיף. איזה כיף, בית השם. אני מפה לראשון לציון, בריאיון בערוץ 2000, שישודר גם אצלנו בערוצים בעזרת השם. אנחנו כבר מרימים את שלומי מכאן, אז אנחנו מודים לכם שהייתם בשיעור שלנו. השבוע אנחנו דורשים מחר במבשרת ציון בשעה 8:30, מתחיל הלייב. ביום שני, אנחנו בכפר סבא. השיעור פתוח לקהל בכפר סבא, גם מחר במבשרת ציון.
ב8:30, כפר סבא, גם ב8:30, יום שלישי, שכונת התקווה, גם שיעור בבית כנסת, 8:30, ויום רביעי, חוג בית באשקלון, אז השיעור הזה סגור שם, אבל אם יהיה סגירה לשיעור בבית כנסת ב10:00, נעשה גם את השיעור הזה, מי שרוצה להזמין ליום רביעי ב10:00 שיעור לבית כנסת, זה הזמן, פתחנו את השיעור הזה, כדי לתת שיעור רגע אחד לפני חג השבועות לקהל הקדוש בשיעור פתוח. מי שרוצה להזמין, זה המקום להצטרף לערוץ ולהזמנת השיעורים בכל מקום היום, כולל בית הכנסת, השתבח שם הולד, 050-63-222-63. מי שרוצה להצטרף לערוץ היוטיוב בכל הערוצים שלנו, ללחוץ על הירשם למנוי והפעמון יקבל התראה ראשון. אנחנו נשמח שכולם נהיה ביחד, תמיד בלב אחד, כאיש אחד, מאוחדים, נפגשים בבית השם, לרומם את הלב ולהעצים פה בדבר אחד, בלדעת להיות קרובים יותר למי שהיה אמר והיה עולם, ולהתגבר ולהגביר את כמות האהבה שלנו בעולם, לקדוש ברוך הוא, לבורא עולם ולבני אדם. וככה נמצאכם בעיני אלוקים ואדם, מעתה ועד עולם. קהל קדוש, אני מודה לכל מזמיני הערב, כל מי שהיה כאן הערב, לכל אלה שתמכו ואלה שהזמינו ואלה שהוסיפו על השידור לייב, כדי שלנו פה את כל ההוצאות הנדרשות להביא את כל המערך כאן. אני מודה לכל מזמיני השיעורים שלנו בארץ ובעולם, על הזכות לבוא לדרוש בפני כל העולם בשידור חי, מוצאי שבת קודש, שתמיד המלווה מלכה שלנו יהיה מלווה בשיעור תורה, התורה היפה והאהובה שלנו על כולנו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך רבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.